את חכמה? לא. מי אחד עד עשר כמה? ארבע. תני לעצמך עוד קצת. שש. מי השלושה שהלכו לישון בהולנד וקמו בצרפת? מה? מי השלושה שהלכו לישון בהולנד וקמו בצרפת? השלושה שהלכו לישון בהולנד. אם את מגלן, מביא לך 100 שקל עכשיו. תבא. אימאלה. לא יודעת, אני. לא, סתם. אני אולי? ניתן לך רמז, אבל בלי 100 שקל. זה קשור לצבעים ודגל. הולנד וצרפת? כן. תבא. יש! אה, לא, זה לא התשובה.